להצלחת החיילים שלנו, צ'אט של עם ישראל. אם בא לכם ביחד איתי, אז אני אקרא. שיר למעלות אשא אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי עם אדוני עושה שמיים וארץ, אל יתן לאמור לך, אל ינום שומריך, אלוהינו לנו ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך ומה שיש לו הקקע, ויך בלילה, אדוני שמורך מכל רע, ישמור נפשך, אדוני ישמור צאתך בואך מעתה ועד עולם. להצלחת חיילי צה"ל, ובעזרת השם יחזרו בשלום כמו שהם יצאו למלחמה. אמן, אמן. טוב, בוא נמשיך. אדיר. אובה. מדהים. אוקיי. מדהים. אוקיי, אחי, וואו, זה הסוויץ' כזה מדהים, אחי. אוקיי. זה לא הצפוי. לא הצפוי בכלל, אחי, בכלל לא הצפוי, צ'אט. אוקיי. זה בשביל החיילים. בירכנו, אז קיבלנו אגדית, שמע.